מה שמעתי, היית ברעיון בחדשות 12? אני? כן, את. אוף, חשבתי שהתקבלת לחדשות 12. איך כן, כל אחת פותחת מרכאות נהיית לי עורכת ראשית. כן, נו, ככה זה שם. חשבתי שאת מתקשרת להגיד שכן, שבסוף כן קיבלו אותך. בסדר, next time, אז לא התקבלנו. אני כן התקבלתי. תקשרו להודיע לי עכשיו. לא הבנתי, היית ברעיון? כן. משרת עורכת. ומה, משלמים טוב? תקשיבי, לא דמיינתי כמה הם נדיבים. וזה עוד שאני בלי ניסיון. למה? היו עוד רעיונות שפתחת במרכאות, רק שהפעם זה הצליח. אולי גם לך בקרוב יקרה משהו טוב. לא, אבל המשמרות שם לא הגיוניות, זה שבתות וחגים, אין חיים. שבתות וחגים, כן. זה מה שרציתי, גם ככה אין לי חיים. אז לא תתחילי שם? מה? למה שאני לא אתחיל שם? מה זה למה? כי פתחת מרכאות, ככה את רוצה להתקבל לארגון חדשותי? את עוד רגע הייתם בעצמך, בטוח מישהו יגלה עליי. לא עשיתי שום דבר לא בסדר. בסדר, אבל מה תגידי להם? הם שלחו לי טפסים עכשיו. אני הולכת למלא. נחשוב ביחד, בשביל זה אני פה. טוב, תחייגי אליי, תגידי לי מה הם אמרו, מסקרן אותי. כאילו, תחשבי שהם לא יכולים להעסיק אותך נגד רצונך. זה יהיה הקו שתבואי איתו. וזהו, דברי איתי אחרי הכל טוב, חכה לטלפון, ביי. תקשיבי, איך שאני נכנסת פנימה ואני קצת אכיר אנשים ואני חלק מהארגון, אני אדבר איתם עלייך. את רוצה?